נו, ואז מה? אבל אני צריך את זה גטית, נכון? לא, לא, גל עם מסך מלא. טוב, קודם סדרתי את זה, ואז עכשיו הוא עובד. אל תגיד את זה. אני לא נוגע, אני רק רוצה... טוב. שוב, שלום לכולם. למי שנמצא איתנו כאן, ולמי שנמצא איתנו בבית. בזוויות הצילום המיוחדות, כן? בבית אתם רואים אותי ישר? רואים את הלוח? כן. כאן יש לי את האפשרות לראות אתכם מרחוק ולראות אתכם מקרוב ולשתף את מי שנמצא כאן. שבת אחים גם יחד. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. אני רוצה לפתוח את הלימוד בזמן חורף, בתקופת חורף הבאה עלינו לטובה, וקודם כל להקדיש את הלימוד, את השיעורים היום, לעילוי נשמתו של מוישה בינה, מוישה בן אהרון ומלכה בינה, בנה של מלכה בינה שהלך לעולמו בראשן הרבה. אני לא הכרתי אותו אישית, אבל כל מה שהבנתי מדובר בהיה אדם עם נוכחות, אדם עם משמעות, איש אשפולות, רב פעלים, שמשלב חיי עולם וחיי שעה, ונקדיש את הלימוד לעילוי נשמתו, ושילמד זכות על כולנו. ובמעבר חד, שיהיה לנו בעזרת השם חורף בריא וטוב, ויהיו דברי התורה שאנחנו לומדים בין בבית ובין כאן, לחיזוק ולישועה, ואני חושב שמעולם לא הייתה משמעות לברכה חורף בריא, כמו בשנה הזאת, כמו בשנים הללו, אז בעזרת השם שתהיה בריאות טובה לכולם, והלימוד יהיה לברכה. נכון, נכון, בעזרת השם. מחר מאחרים קצת, לחזור מהתפילה, כי אומרים, ותן תלו אותה לברכה. אנחנו פותחים את פרק ראשון במסכת בבא בתרא. פרק ראשון במסכת בבא בתרא נקרא עוסק באתגר גדול, שתמיד היה אתגר, מאתגר, יחסי שכנות, כן? כן? מי מאיתנו לא מצולק קצת מישיבות ועד בית? איך אומרים, מאז ומעולם יחסי שכנות היו אתגר, כן? איפה גבולות הגזרה של האדם, מתי, איך מנתחים את הפגיעה בין האדם לחבר, האדם לשכן, וזה בעצם הנושא של הפרק הראשון. אולי הפרק הראשון נקרא פרק השותפים, אבל ארבעה מילים הראשונות שאחרי פרק השותפים, שאחרי המילה השותפות, מסגירות כבר את הסיפור. בואו נקרא: השותפים שרצו לעשות מחיצה בחצר. אז מה יש לנו כאן? קודם כל מדובר על החצר. מהי החצר? אז רש"י כאן מסביר, השותפים שיש להם חצר בשותפות, ובתי שניהם פתוחים לתוכו, וכל חצרות ששנו חכמים לפני הבתים הם, ורוב תשמישם בחצר. החצר שעליה מדברים, זה בעצם היה עיקר השימוש של, עיקר החיים של האדם. אני חושב שלא היו מטבחים, היו מבשלים בחוץ, היו מחבסים בחוץ, רוב השימוש של האדם היה בחצר, הבית היה רק למגורים. החצר הייתה כאן חצר משותפת, שני שותפים, יש להם חצר בשותפות, ומה המשפט הראשון קובע? הם רצו לעשות מחיצה. מה אנחנו יכולים להבין? על מה מדובר כאן? איך אומרים? שותפים? כבר לא. כן? רצו לעשות מחיצה בחצר, פירושו של דבר שאומנם אנחנו מדברים על פרק השותפים, אבל הנושא שלנו הוא לא השותפות, אלא פירוק השותפות. פירוק השותפות. פירוק שיתוף. וכאן יש להבחין. המשנה שלנו מדברת על אופרציה שמאופיינת על ידי מילה אחת. מה המילה החשובה במשנה?
בחמש המילים הראשונות. מה המילה החשובה בחמש המילים הראשונות? רגע, אני חושב שכולם פה על מיוט, מיוט און, לא. אתם בבית על מיוט או לא? כולם על מיוט? כן. כך שמנו, אבל אנחנו יכולים להשתחרר. אנחנו יכולים לפתוח. בסדר גמור, בסדר גמור. רציתי רק לוודא שאתם לא במיוט מובנה. אם כן, מה המילה המרכזית? באמצע. טוב, ניקח את כל המילים. מה המילה המרכזית בעיניי? מחיצה. רצו. כלומר, המשנה שלנו מדברת על הסכם. רצו לעשות מחיצה. רצו לייצר את החיץ. כלומר, יש כאן הסכם בין שני הצדדים. ואני רוצה לשאול, לפני שאנחנו צוללים אל תוך דין המשנה, מה הפלטפורמה שמלווה את הדיון במקרה שאין הסכמה? כלומר, מה קורה כשיש לנו שני שותפים? במקרה הזה זה בחצר, זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות בשדה, זה יכול להיות בגינה. יש לנו שני שותפים שהיו שם, חיו בשותפות. וכרגע, אחד השותפים רוצה לפרק, והשני אומר, מה פתאום? טוב לי פה, אני רוצה להמשיך לחיות בשותפות. ידו של מי על העליונה? האם אפשר לפרק, לכפות פירוק שיתוף, או שזה צריך להיות בהסכמה? הדבר הזה אולי, את אומרת בהסכמה. כן, אז בבית אני חייב לחזור, יש כאן שתי דעות, שמענו. יש דעה שאומרת, צריך הסכמה, יש דעה שהועלתה ואמרה, צריך, אפשר לפרק בעל כורחו. בואו ניקח לזה דוגמה משיטה. אם יש הסכמה, זה כמו נשואים. אם יש הסכמה, אין צורך בכפייה. אבל מה קורה כשאין הסכמה? קם בוקר אחד השותף ואומר, אני לא רוצה להמשיך את השיתוף, חיינו יחד, לא מתאים לי. אני רוצה לפרק את השיתוף. האם יכול לכפות את עמדתו על השני? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים בבית? זה לא כמו נשואים שמתפרקים? איך אומרים? לקחת לי את המילים מהפה. לכאורה, שיתוף זוגי הוא דומה. מה אנחנו, ומה חנה, מה את מתכוונת? מה קורה בנישואים? על פניו צריך הסכמה, כמובן, לעצם הנישואים, ואחר כך גם לפירוק. במצבי קיצון גדולים, אנחנו אומרים אולי שאפשר לכפות, אבל זה באמת מצבי קיצון. בדרך הטבע צריך הסכמה. אז מה אתם אומרים? כשמישהו קונה נכס יחד עם בני שותף, ואחד השותפים רוצה למכור את הנכס, ומה שאני יודעת, מוכרים את הנכס, זאת אומרת, הוא לא יודעת. את חלקו. אדם שחולק נכס, את חלקו הוא יכול למכור. אדם שקונה נכס בשותפות. אבל לעשות פעולה שקשורה לעצם הפירוק, זה לא מחייב את השני. וכאן האחד אומר, אני רוצה להשתמש בכל החצר כמו שהיינו כל הזמן, והשני הוא פתאום, אני רוצה מהיום לסמן את הגבול, אני כאן ואתה שם. אם כן, ידו של מי על העליונה? דין תורה. מה דין תורה? לא, אני רואה מה הנסיבות, אולי זה סתם נוצרות העין. אם יש סיבות אמיתיות, גם... לא, צריך... זה שלא רוצה ידוע על העליונה, כי זה הקבוע, אבל אפשר ללכת לבית דין, ואז יעזרו להם. אוקיי, על פניו זאת שאלה. למה זאת שאלה? מכיוון שכשם שנכנסנו לנכס במשותף, לשותפות נכנסנו יחד, אז אם רוצים לפרק, על פניו ההיגיון אומר, נצא מכאן יחד. מצד אחד, כל אחד הוא בעל על כל הנכס. אז כשם שאם אתה רוצה לצאת ואני רוצה להישאר, יש לנו שתי התנגשות של רצונות של שני הבעלים, שני בעלי הנכס. כאילו המצב הטבעי, האם הוא ששניים אוחזים בנכס יחד, או המצב הטבעי הוא שהם חושבים שלנו? יפה, יפה. האם, מה השאלה שלנו, האם ניתן לכפות חלוקה בחצר, בנכס, כמו בחצר, בנכס, בחצר, כשאחד השותפים מעוניין בכך והשני מסרב. לצורך העניין, אני רק, רק דקה אחת, נכון שאולי נדליק מזגן? כן. אולי, אני רוצה להוסיף, אולי אם אני מניח את המענה הזאת שרוצה לחלק,
והחלוקה לא פוגעה בשימוש של השני, זה גם חלוקה. האם החלוקה תפגע בשימוש של השני? יכול להיות. אם לא. אם היא לא פוגעת, מה זאת לא פוגעת? אני רוצה, עצם החלוקה פוגעת, כי עד היום היה לנו מרחב גדול. עכשיו את רוצה להגביל אותי כל אחד לתחום שלו, זה בעצמה אומר, אני לא רוצה, אני רוצה להמשיך להיות בכל המרחב. זה לגיטימי, או לא? אז בדבר הזה יש לנו אמירה ברורה, במסכת שלנו, במסכת בבא בתרא, בדף י' א' עמוד א', אני מקווה שיש לכם. את הדף, לא, יש דף מקורות ויש את הגמרא עצמה, אז אולי, לא, אבל זה הגמרא, את הגמרא עצמה, היא לא עצמה, לא חשוב, לא חשוב, אנחנו נוצאים בדף י' א' עמוד א', דבורה, אולי תעביר לשם אחד, בואו תסתכלו בינתיים שניכם, רק לדף י' כן, לדף י' עמוד א'. אבל אם לא, אני אקרא בנחת. המשנה בדף י' עמוד א', כן? יש לכולם משנה בדף י' עמוד א'. מה אומרת המשנה? שימו לב. דף י' עמוד א'. המשנה. תחלת המשנה. המשנה בדף י' עמוד א'. בסדר? יפה, בואו נקרא את המשנה. מה אומרת המשנה? שימו לב, אין חולקים את החצר. המשנה, מתניתי, המשנה בדף י' עמוד א', אין חולקים את החצר עד שיהיה בה ארבע אמות לזה וארבע אמות לזה. אין חולקים את החצר עד שיהיה דלת אמות לזה ודלת אמות לזה. לא חולקים חצר עד שיהיה בה ארבע אמות לזה וארבע אמות לזה. מה המשמעות של הדברים? כמה זה אמה? דיברנו ביום ראשון, אמה שווה שישה טפחים. כן, אמה שווה שישה טפחים. 48 סנטימטר. יפה. כמה כל טפח? 8 סנטימטר, זה המידה הרגילה יותר. כמה אם כן זו אמה? שווה 48 סנטימטר כחצי מטר. כמה זה 400 על 400? 192 סנטימטר, כשני מטר. מה המשמעות של הדברים? לא חולקים חצר, אלא אם כן גדולה באופן שאחרי החלוקה יהיה לפחות שניים על שניים לזה ושניים על שניים לזה. ועל אותו עיקרון גם המשפט הבא, ולא את השדה עד שיהיה בה כדי תשעה קבין לזה ותשעה קבין לזה. פה זה כבר מדידה של נפח, קו זה בערך ליטר, קצת פחות מליטר וחצי. שדה של שותפים שחולקים, זה לא יהיה עד שאחרי החלוקה יהיה אפשר לזרוע תשעה קבים פה ותשעה קבים פה, ועל אותו העיקרון גם את הגינה ועוד נכסים כמו שמפרט את המשנה. מידת נפח, כן, כי זה יוצא ליטר פסיק 38. הרעיון הוא אחד, אחרי החלוקה יישאר דגם של הרכוש המשותף, אבל קצת יותר בקטן. חצר היא חצר גם אם היא קטנה, אבל אם היא יותר מדי קטנה, אז זה לא נקרא לחלוק חצר. ומה הכלל? שימו לב, אומרת המשנה, זה הכלל, כל שיחלק, תראו, כן, הכלל נמצא לקראת סוף המשנה, כל שיחלק ושמו עליו חולקים, ואם לאו, אין חולקים. מה הכלל? אפשר לחלוק נכס, ובלבד שאחרי החלוקה יישאר שם הדבר גם בקטן. הייתה לנו חצר משותפת, אחרי החלוקה תהיה לנו חצר קטנה יותר, אבל תהיה עדיין חצר לי וחצר לך. אבל אם לאו, אין חולקים. אם אחרי החלוקה לא יהיה שם הדבר לכל אחד ואחד, לא חולקים. ומיד באותה נשימה המשנה אומרת, אימתי
בזמן שאין שניהם רוצים, אבל בזמן ששניהם רוצים, אפילו בפחות מכאן יחלוקו. כמובן, אם יש לנו גינה קטנטנה, כן, ארוגה כזאת, ואנחנו אומרים לא, עד עכשיו חיינו, כן, גידלנו יחד שם, ועכשיו אנחנו רוצים לחלוק, כמובן שאפשר לעשות מה שרוצים. דקה, בהסכמה אפשר לעשות מה שרוצים. אפשר לחלוק אפילו חצר קטנטנה, אפילו גינה קטנטנה. וכמובן שלכאורה המשפט הזה הוא משפט מיותר, כי בזמן שרוצים לחלוק אפשר לחלוק גם ארוגה. אז מה בכל זאת החידוש במשנה? וכתבי הקודש, אף על פי ששניהם רוצים, לא יחלוקו. ואז כתבי הקודש, בזמנם התנך היה בנוי, כמו שאומר רש"י, בגיליון, כפתה לצפרים. אז אם יש לנו ספר של גליל של, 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 של תנך, ביחד, אנחנו רוצים לחלוק, לחתוך באמצע, אז זה כמובן, שלמה המלך, גם לי, גם לך, לא יהיה, אנחנו לא חותכים תנך, גם אם רוצים. אבל כל נכס שהוא, קנינו במשותף שערה, אפשר לחתוך אותה לאורך, כמו שאומרים, כן, כאילו בחיוך. כל נכס משותף ברצון אפשר תמיד לחלוק, אבל אם אין רצון, אפשר לכפות חלוקה, מתי? כאשר אחרי החלוקה יהיה לכל אחד מן הצדדים את שם הנכס המשותף רק בקטן יותר. רק אני רק, ברשותכם, אני רק רוצה לסרטט את הפלטפורמה שאומרת כך, בלשון הגמרא, הטרמינולוגיה היא, האם יש לנו נכס שיש בו דין חלוקה או אין בו דין חלוקה? מה זה דין חלוקה? היכולת לכפות על הסרבן. כן, ומתי אנחנו מדברים על חצר, לצורך הדיון שלנו חצר, אבל זה אותו דבר בכל נכס. חצר שיש בה דין חלוקה מול חצר שאין בה דין חלוקה. מהי חצר שיש בה דין חלוקה? אם יחלקו, יישאר שם חצר על כל חלק, ואז כופים חלוקה על הסרבן. חצר שאין בה דין חלוקה, כן? אם יחלקו, לא יישאר שם חצר על כל חלק, ואז אין כופים חלוקה וידו של הסרבן על העליונה. כן, זה הבא, רציתי לשאול. אתה כתוב כאן ששדה עד שיהיה בתשעה חדים זה. עכשיו, אמרת שקר זה מידת מיפה. נכון. בערך 1.5 מטר קוב. ליטר, ליטר, כן. ליטר, כן. אז בסדר, ליטר, אבל בכל זאת, על שדה, אז האם הכוונה שם יבול שם? לא, היכולת לזרוע, היכולת של השדה לקבל כדי זריעת נפח בסוג הזה, מידת שטח, השטח שיכול, שאפשר לזרוע בו את מידת הנפח של תשעה כדור. נפח השבעים אתה אומר. נכון. עכשיו, זה הפלטפורמה, זו הפלטפורמה הבסיסית. אם יש דין חלוקה, זאת אומרת, אם הדבר הוא מספיק גדול כדי שישאר שמו עליו, כופים על המסרב. ואם לא, אין כופים על הסרבן. בואו נקרא את הדברים בלשונו של הרמב״ם. כן? בבית קיבלתם את המקורות? לא קיבלתם את המקורות? לא. לא קיבלנו מקורות. לא קיבלתם מקורות, אז היום תצטרכו לשמוע. אני אשאל... או שאני אעלה בשר, אבל אם אני אעלה בשר זה לא טוב. אוקיי, רק רגע. במייל שקיבלנו עם הקישור לזום, היה גם קישור לדפי מקורות. כן, נכון. לינק לצ'אט, אז מי שאין לו יכולה להיכנס אליו. כן, אל בצ'אט. יפה, בצ'אט, כן. אוקיי, אז יש לכם? יש לכם מקור? כן, כן. בסדר. אני קורא את הרמב״ם במקור, מספר אחד, הרמב״ם במקור מספר אחד, שימו לב, אחד, הרמב״ם מדבר על שותפות, כן? אתם יודעים מה לפני הרמב״ם, איך נעשים שותפים? אבל באיזה אופן נוצרת שותפות? כן, אבל כש, מתי, איזה סיטואציה
מביאה אותנו לנכס משותף. מה קרה? מה הסיפור? אז קנינו יחד, אז הרמב"ם מפרט כמה מצבים, כולם כמובן מגיעים לאותה שורה תחתונה. אחד הקונה מחברו חצי שדה הוא, יש לאדם שדה, חברו בא וקנה חצי שדה. או שניים שקנו מאחד שדה, כמובן אותו דבר. או שירשו, או שניתנה להם במתנה, או שהחזיקו בה מן ההפקר, או נכסי הגר. כל אלה מצבים שבהם שניים נכנסו יחד לשותפות. כללו של דבר, כל שיש ביניהם שותפות בקרקע, שותפות מכל מיני סוגים. הוא ביקש אחד מן השותפים לחלק וליטול חלקו לבדו. לחלק וליטול חלקו לבדו. אם יש באותה קרקע דין חלוקה, כופה את שאר השותפים וחולקים ממנו, ואם אין בדין חלוקה, אין אחד מהם יכול לחוף את חברו ולחלוק, וכן הדין במטלטלים. יש דין חלוקה, אפשר לכפות, אין דין חלוקה, אי אפשר לכפות. מסביר הרמב״ם בהלכה הבאה, איזה הוא דין חלוקה? כל שאילו יחלק לפי השותפים, יגיע לפחות שבהם חלק ששם הכל קרוי עליו. אבל אם אין שם הכל נקרא על החלק, אין בה דין חלוקה. כיצד? כל חצר שאין בה דלת אמות, על דלת אמות אינה קרויה חצר. וכל שדה שאין בה כדי זריעת תשעה קבין, אינה קרויה שדה. וכל גינה שאין בה כדי זריעת חצי הקו, אינה קרויה גינה. וכל פרדס שאין בו כדי זריעת שלושה קבין, אינו קרוי פרדס. לפיכך אין חולקים את החצר, עד שיהיה בה 400 לכל אחד ואחד מן השותפים. ולא את השדה עד שיהיה בה כדי זריעת תשעה קבין לכל אחד ואחד, ולא את הגינה עד שיהיה בה חצי קו לכל אחד ואחד, ולא את הפרדס עד שיהיה בו בית שלושה קבין לכל אחד ואחד. אז זהו, אז זאת הפלטפורמה, זאת הפלטפורמה הבסיסית כאן. מה שאלנו? האם ניתן לכפות חלוקה? מה התשובה? תלוי באיזה נכס. אם מדובר בנכס כזה שעדיין שמו עליו, כופים על הסרבן. אם מדובר בנכס יותר קטן, אין קופין על הסרבן. ואני רוצה לומר משפט כזה. אם יש לנו נכס קטן, זה נעים לחיות יחד עם שותף שלא רוצה אותך? ניסיתם בבית? אז מה אנחנו אומרים? אפשר לשאול שאלה? אפשר, כן. למי קוראים פה סרבן בדיוק? סרבן, נכון, את צודקת, זה בעצם, זה לא קונוטציה שלילית. אני קורא לסרבן למי שלא מעוניין בחלוקה. אבל הסרבן הוא בעצם מי שרוצה להפר הסכם קודם. לא סרבן. הייתה הסכמה ומישהו רוצה להפר אותה. זה באמת שאלה מי הסרבן פה. נכון, נכון. לכן, בדיוק, לכן הקונוטציה, אפשר לקרוא, אני פשוט רוצה לתאר. יש את הרוצה לחלוק, ויש את המסרב לחלוק, נכון? אולי, אני לא, זה לא, הערה מתודית, נכון, נכון? הוא לא שלילי יותר מהשני, להפך, יכול להיות שהפוך. נכון, אבל מדובר, היזם, הפסיבי והאקטיבי, הרוצה לחלוק והמסרב לחלוק. הרוצה לחלוק והמסרב לחלוק. עכשיו, כן, רגע, איילה, אתה מיוט. כן. טוב. איילה. דברת אליי, טוב, אוקיי. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה קורה אם, שוב, מה אנחנו אומרים למסרב לחלוק? תשמע, תמשיך לחיות. ביחד, הפוך, זאת אומרת, המסרב לחלוק רוצה לחלוק ביחד. רוצה להיות יחד. רוצה להיות יחד. אבל מה יעשה הרוצה לחלוק? הרוצה לחלוק הגיע למסקנה שזהו זה. זהו זה. כן, לא צריך לתאר יותר מדי רחוק את המצבים האלה. הבעיה היא גם עם המילה לחלוק. כי לחלוק זה גם שותפות. המילה של לחלוק עם רעהו, זה לא לחלק. תושר בידך. וואו, אני... האמת היא ש... כן, שמעתי, יש פה הערה יפה, הערה מהאולפן בירושלים, רחלי, כאן
העלו, נילי, את, את המושג לחלוק, גם לחלוק, לפעמים זה תושר ולא לחלף, to separate. בסדר, אז גם בזה אנחנו מדברים. אנחנו רוצים לשאול, אני רוצה לשאול שאלה. האם האדם שהגיע למסקנה שהוא לא רוצה את השותף, ואין פה דין חלוקה, האם יש לו עוד אופציה, או אתם יודעים, אני אשאל אתכם, האם יש לי מישהו רעיון, מה נוכל להציע לאדם שהגיע למסקנה שהוא כבר לא רוצה את השותף הזה, והשותף הזה אומר, אני לא רוצה. אתה לא יכול לכפות עליי חלוקה, כי אין בזה דין חלוקה. חיינו יחד, עכשיו אני לא רוצה, עכשיו אני רוצה להמשיך לחיות יחד. אומר האדם שרוצה לחלוק, אני לא רוצה להמשיך את השותפות, אנחנו אומרים לו, אתה לא יכול. יפה מאוד. יפה מאוד, יפה מאוד. אז כאן צריך לומר, שיש לנו עוד אופציה שעומדת לרשות הרוצה לפרק את השותפות, הוא יכול לומר לו, תשמע, אני כבר מציתי, אני רוצה לחלוק. חכמים קבעו, או סליחה, אמרתי משפט מינוח שאסור לי להגיד כרגע. קבעו, הכלל הוא שאני לא יכול לכפות את החלוקה כי לא יישאר לך עדיין חלק. מה אתה יכול לעשות? אומרים חכמים, ייתכן שהוא יכול לומר, הרוצה לחלוק לשני, אומר, תשמע, או אתה תקנה ממני את חלקי, אנחנו כבר לא שותפים. אני אומר לך, קח מה שאתה רוצה. אתה רוצה את הנכס, תיקח את הנכס אליך. תקנה אותו ממני. אתה רוצה שאני אקנה? אני מוכן לקנות. זאת אופציה שעליה נחלקו המוראים, והיא קיימת להלכה. איך זה נקרא בלשון הגמרא? איך זה נקרא בלשון הגמרא? שימו לב, זה לא סינית, זה לא סינית, כשאין דין חלוקה, הרוצה לפרק יכול להציע, בלשון הגמרא זה נקרא, שימו לב, גוד או אגוד. מה זה בארמית גוד? תמשוך, כלומר, תקנה את חלקי או אני אקנה את חלקך, ואתה תחליט, כיוון שאתה זה שרוצה להמשיך, יש לך את הפריבילגיה להיות זה שבוחר. אין יותר שותפות. אסור לי לחלוק, אז או תקנה את חלקי, או אני אקנה את חלקך. זה מה שנקרא גוד, שימו לב, משוך וקנה את חלקי, או אגוד. מה זה אומר? אמשוך ואקנה את חלקך. ולמי יש עדיפות אם שניים רוצים יותר? לזה שלא רוצה לחלוק. כי הוא רוצה להישאר. אתה רוצה לכפות את הפירוק, אז אתה נותן לי את האפשרות. זאת אופציה שהיא נידונה בגמרא, נדון בה בעזרת השם כשנגיע אליה, ולהלכה זה קיים. אז אם כן, נחזור לפלטפורמה הבסיסית, כשיש דין חלוקה, כופים דין חלוקה, כשאין דין חלוקה, אין כופים דין חלוקה. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה, כאן ובבית, מה הרציונל? מדוע כשיש דין חלוקה, כשיש נכס שישאר שמו עליו, כופים על המסרב לחלוק, כן? על המסרב לחלוק, וכשאין דין חלוקה, כופים על הרוצה לחלוק, שלא יחלוק. ואני שואל, כלומר, מה הרציונל? בסוף, הרי כמו שאמרנו בהתחלה, נכס משותף, מי הבעלים על הנכס המשותף? מי יכול לעשות פעולות? בתוך נכס משותף, לכאורה בהסכמה. אז כשם שנכנסנו בהסכמה, כך גם נצא בהסכמה. ואם אין הסכמה, אי אפשר לכפות חלוקה. ואתה אומר לי, לא, אפשר לכפות חלוקה, אבל רק אם יחלק שמו עליו. אם אין, לא יחלק אין שמו עליו, לא קופים חלוקה. ואני שואל אתכם, אותנו, ואני רוצה להציע, מה הרציונל, מתי נותנים כוח לרוצה לחלוק, מאיפה זה נובע, הרי מבחינה משפטית, שניהם בעלים, אם אפשר לכפות כאן, למה אי אפשר לכפות כאן? אם אי אפשר לכפות כאן, למה אפשר לכפות כאן? והשאלה שאני רוצה לכוון אליה הוא, תמיד, תמיד חכמים יכולים לתקן תקנות. בדיני ממונות, חכמים יכולים לתקן כראות עיניהם. האם הסיפור כאן הוא סיפור של תקנה, תקנת חכמים, אז הכל נגמר, או שזה סיפור שנוגע מעיקה הדין? כלומר, מהו דין תורה? מהו... סליחה, מה הדין, מה? כן, מה הדין הנורמטיבי, מה שנקרא דין תורה, ומה תקנת חכמים? איפה זה נמצא? איפה נמצא הדין הבסיסי, דין תורה לחלוק,
או דין תורה שלא לחנוק, תקנת חכמים, איפה זה נכנס. את זה הייתי רוצה שנראה כאן, בדף שבפנינו. בסדר? ברור? השאלה ברורה? השאלה ברורה? כלומר, מה התוקף של הכפייה, וממילא מה התוקף של הסרבנות? כלומר, מהו הדין הבסיסי? האם, אני שואל שאלה כזאת, האם בדין הבסיסי אפשר לחלוק, אלא אם כן אין שמו עליו, או הפוך? אי אפשר לחלוק, אלא אם כן יש שמו עליו, או שניהם. כלומר, כאילו, מה הסיפור? מה התוקף של הכפייה כאן, ומה הסיבה שעצרנו כאן? מי התערב מתי? אז יש לנו כאן, בראש וראשונה, את דת הראש בתשובה. שימו לב, הראש בתשובה במקור מספר 2. במקור מספר 2, כן? יש לכם את זה בצ'אט בבית? יש להם בצ'אט. לא, לא, יש... יש מקורות. יש מקורות? כן. סליחה? כן, כן. תות הראש. יפה. אני אקריא, זה גם לא מקורות, זה לא ארוך. יש פה שורה אחת בראש שאני רוצה להרחיב בה. אחים או שותפים שבאו לחלוק, ויש להם שטרי חובות, ישומו בדין את השטרות. כל שטר ושטר לפי שוויו, לפי קירוב הזמן וריחוק הזמן, ולפי נכזה הלווה והערבון וביטחון החוב, ויחלקו בגורל בכל דבר דשייך בחלוקה, ואם אין בו שיעור חלוקה, חולקים בדין גודו יגוד כמו שאמרנו. ואז שימו לב מה שאומר הראש את המשפט הבא. כי חכמים ראו שטוב לחלק, לתקן חלוקה בכל דבר של שותפות. מה הדגש? מה המילה? חכמים תקנו. כלומר, לפי הראש, גם כשיש דין חלוקה, היכולת לכפות היא תקנת חכמים. זאת אומרת שמהו דין תורה? מעיקר הדין? אין חולקים. לפי הראש, מעיקר הדין אין חולקים בכפייה. כי הראש אומר, בסוף, שנינו שותפים, שנינו בעלים, אי אפשר לכפות אחד על השני. חכמים התערבו, למה? חכמים אמרו, מה אמרו? לא טוב הדבר היות האדם שותף כנגד רצונו. אני לא, כדרה דבי שותפים, אתם יודעים את הקרבה? כדרה של שותפים. זה אמבטיה שזה מקרר וזה מחמם וזה מקרר וזה מחמם, זה לא יצא טוב. זה כמו שכן, חכמים תקנו חלוקה כשיש דין חלוקה. כי לא, כי ראו, טוב לתקן. כי ראו שטוב לתקן ולפרק חלוקה כפויה. חכמים אמרו, זה לא טוב לחיות יחד אם אתם לא רוצים לחיות יחד. זה לא יצא, הרבה טוב לא יצא מזה. אתם זוכרים, אמרנו פעם, מה זה גמל? מה זה גמל? זה סוס שתוכנן על ידי ועדה. זה הביא גב כזה וזה הביא גב כזה. לחיות יחד בשותפות כפויה זה לא טוב. תקנו חכמים חלוקה. לפי זה, אם זאת תקנת חכמים, מה קורה כשאין דין חלוקה? כשאין דין חלוקה, כלומר, כשיש תא שטח לכל אחד, אמרו חכמים, אנחנו כופים את החלוקה, כי זה לא טוב לחיות יחד כשאתם לא רוצים לחיות יחד. למה זה לא עובד כאן? אני חושבת שהתשובה היא בדיעבד, כי אם היה אפשר היו חולקים, אבל זה לא כל כך מעשי לחלוק, תכלס לא יישאר לאף אחד כלום, אז עדיף כבר להישאר ביחד. אוקיי, עכשיו, אבל כן, אבל למה לא קולפים חלוקה? בוא נגיד רביטל, לצורך העניין, נגיד שאפשר יהיה, זאת אומרת, אבל מה שאני מתכוון לומר, דקה, מה שאני מתכוון לומר, כשאין דין חלוקה, לא תקנו חכמים לכפות, ואז חוזר המצב הנורמטיבי שידו של הסרבן, של המסרב לחלוק על העליונה. כלומר, המצב הנורמטיבי הוא שאי אפשר לכפות על האדם אם הוא לא רוצה. כשאמרו, אם יישאר לכל אחד קצת, אז אנחנו רוצים לפרק שותפות בסוג הזה. אם אין לכל אחד קצת, אנחנו מחזירים, לא התערבנו, אנחנו מחזירים את הדין המקורי.
שהסרבן רוצה לסרב, מסרב לחלוק, כי ידו על העליונה. כלומר, כאן נשאר הדין הבסיסי שהרוצה, שהמסרב לחלוק, שהמסרב לחלוק, ידו על העליונה. אז זאת גישה מספר אחד, גישתו של הראש. הראש אומר תמיד, אי אפשר לכפות חלוקה, אלא אם כן חכמים יתערבו בכך. ומתי הם יתערבו? שישאר שם הדבר על כל חלק. אם לא יישאר שם הדבר על כל חלק, לא יתערבו חכמים, ואם אתה רוצה לחלוק ואני רוצה להישאר, ידי על העליונה. זאת הגישה של הראש. במקור מספר 3, אנחנו קוראים דעה אחרת, דעתו של המורדכי. מי זה המורדכי? אמרנו מחכמי אשכנז בין המאה ה-13, מגדולי חכמי אשכנז. שימו לב, המורדכי, עד כאן דיברנו על חצר שיש בה שני שותפים. אחד מכאן ואחד מכאן, יש דין חלוקה או אין דין חלוקה. עכשיו, מה קורה אם יש לנו חצר או בית, כשלאחד יש, כשהם לא היו שותפים שווים, חצי וחצי, אלא לאחד היה שני שליש, ולשני שליש. ואם יחלקו, אז לאחד יישאר דין חלוקה, כלומר, ולשני לא. למשל, חצר שיש בה שש אמות, על שש אמות. אם יחלקו, לאחד יהיה 4 על 4, לא. 4 ו-2. אז ידו של מי על העליונה, איך נסתייחס לזה? לכאורה, יפה. אז כאן אומר הראש, המורדכי כך, שימו לב, ואם יש לאחד חלק בחדר או בבית פחות מדמי חלוקה וטבע לחלוק, שומעים לו. כלומר, לזה שלא יישאר לו שם של נכס, שומעים לו. למה? אחר שלחברו יש לו כדי חלוקה. כלומר, בא לנכס הקטן ואומר, תשמע, אני זה שדואגים לי לא לכפות עליי, אבל אני רוצה את החלוקה, והשני דווקא לא רוצה. מי לא רוצה את החלוקה? זה שיש לו נכס שישאר שמו עליו. אז למה שומעים לחלק הקטן כשהוא רוצה לכפות חלוקה? דקול האומר, אי אפשי בתקנת חכמים כגון זו, שומעים לו. אתם תיקנתם תקנה לזכותי, אני מוותר על התקנה, ואני מוותר על התקנה, ובסופו של דבר אני רוצה לחלוק. כלומר, אצלו מתהפך הדבר. כשאין דין חלוקה, אז יש תקנת חכמים. כשאין דין חלוקה, אז יש תקנת חכמים. משמע, שלולי התערבו חכמים ותקנו שאסור לכפות עליך, הייתי אומר שמעיקר הדין, מעיקר הדין, ידו של מי על העליונה? ידו של הרוצה לחלוק על העליונה, גם כאן, כלומר, גם במצב שלא יישאר שמו עליו, עקרונית, הרוצה לחלוק ידו על העליונה. אבל כשאין דין חלוקה וישאר נכס קטן, תקנו חכמים שלא יכפו על המסרב לחלוק. כלומר, כאן מתהפכת התובנה. לפי המורדכי, מעיקר הדין ידו של המסרב לחלוק על העליונה. כן? לכן, בסופו של דבר, גם אם לא היה דין חלוקה, היינו אומרים, סליחה. כן. ידו של הרוצה לחלוק על העליונה, הפוך. מעיקר הדין, ידו של הרוצה לחלוק על העליונה, בין אם יישאר שמו עליו, בין אם לא יישאר שמו עליו. ולכן, גם כשאין דין חלוקה, מי שרוצה לחלוק, כופה על מי שאינו רוצה לחלוק. פה, כשהלא רוצה לחלוק, סליחה, זאת אומרת שהיה צריך תקנה
לא לחלוק למי שרוצה, למי שמסרב. זאת אומרת שמעיקר הדין, גם אם לא יישאר שמו עליו, מותר, יש זכותו של הרוצה לחלוק על העליונה, וחכמים הם אלה שתקנו שלא יכפו עליו. ואז זה רק אם יש לו תוחלת את הקטן, הוא מוותר עליו. לא, משהו. אם יש את חלק הגדול, הוא לא יכול לפחות על הלוקה. אבל אני חושב... מעיקר הדין חולקים בכפייה. כאן זהו עיקר הדין. כאן זהו עיקר הדין שחולקים בכפייה. כלומר, התפיסה של המרדכי היא הפוכה. לפי התפיסה של הראש, בעיקר הדין ידו של הסרבן על העליונה, אין חולקים בכפייה. חכמים תקנו חלוקה אם יישאר שמו עליו, ולא תקנו כשאין, לא יישאר שמו עליו. לפי המרדכי הפוך, לכפות זה עיקר הדין. אפשר לכפות חלוקה מעיקר הדין. כשאין דין חלוקה, כשלא יישאר שמו עליו, עקרונית, עיקר הדין היה לחלוק. חכמים אמרו, כיוון שלא יישאר לו חלק מהשם, מהנכס הקודם, אנחנו אוסרים את החלוקה. וכאן הוא אומר, אני לא רוצה, אני כן רוצה להשתמש בעיקר הדין. יש לנו דבר והיפוכו, עוד פעם, אני רוצה, רציתי שהדבר יהיה בהיר, יש לנו שתי גישות הפקיעות. האם ידו של הגובר הרוצה לחלוק על העליונה, אלא אם כן חכמים תקנו שלא, או ידו של המסרב לחלוק על העליונה, אלא אם כן חכמים תקנו שכן. הראש אומר, מעיקר הדין לא חולקים, נקודה. חכמים אמרו, לא טוב הדבר, נתקן שאפשר יהיה לכפות, ובלבד שישאר שמו עליו. המרדכי אומר הפוך, מעיקר הדין מותר לחלוק בכפייה וצריך לחלוק, כי אי אפשר לחיות יחד, זה עיקר הדין. כשאין, לא יישאר שמו עליו, כשלא יישאר שמו עליו, אנחנו תיקנו שלא לחלוק, לא להשתמש בעיקר הדין, ולכן כשאדם רוצה לוותר, הוא מוותר. אני לא מבינה משהו דיני חכם. כן. רגע, הדסה רק דקה, כן. כאן לכאורה החכמים אומרים שכדאי טוב לתקן חלוקה בכל דבר ששוכחים. זאת אומרת, כאילו, דרך החכמים היא שם כשקראנו את זה בשתיים, שלא כדאי שתהיה שותפות בכפייה. אז למה אנחנו כאן קוראים כאילו שאי אפשר לתקן החכמים? כי זה שתי פגישות הפוכות, זה שתי פגישות הפוכות. המרדכי אמר, התקנת חכמים היא לא על עצם הכפייה של שותפות כשיש דין חלוקה, אלא הפוך, על זה שאני מסרב כשאין דין חלוקה. זה ההבדל. המרדכי אומר, מתי חכמים תקנו? תקנו כשאין דין חלוקה, לא לכפות. זה בדיוק הפוך, זה שתי פגישות הפקיעות. האם ידו של, של הרוצה לחלוק על העליונה מעיקר הדין, אלא אם כן חכמים יתערבו? או ידו של סרבן על העליונה, אלא אם כן חכמים תקנו, שתי גישות הפקיעות. כן, זה הדסה, רצית לשאול. אז שתי שאלות. קודם כל, דין חלוקה זה הדין שרק מותר לחלוק אם יש שם עליו? כן. אוקיי. ואנחנו לא מדברים על חלוקה שיש לכל אחד את החלק השווה לחברו, לא בכך, לא בכך. לפי השותפות, אם יש שותפות של שני שליש לשליש, אז החלוקה היא כל אחד לחלק שלו. כן, אבל אם יש להם שני בתים, יש חצר, אז זה יכול להיות שלאחד יש יותר, יש חצר יותר גדולה ממה שיש לשני. הכל יכול לקנות, כשנכנסו יחד למתחם, זה קנה יותר וזה קנה פחות, הכל יכול לקרות. אבל אם זה שותף, אוקיי, אז, אבל אנחנו לא דיברנו על חצר שלשניהם יש אותו אנחנו דיברנו בפשטות על חצר שיש להם, אנחנו מתייחסים בפשטות לחצר שהיא משותפת גם לפי החלק, אבל זה יכול להיות, שותפויות יכולות להיות לפי המידה של המדד של כל דבר ודבר. אוקיי, יש שאלות על הנושא הזה, אני רוצה לדבר ברובד העקרוני, יש לנו שתי גישות הפקיעות, האם עיקר הדין שאי אפשר לחלוק אלא אם כן חכמים תקנו, או עיקר הדין שאפשר לחלוק אלא אם כן חכמים תקנו שלא, ויש לנו גם גישה שלישית, שימו לב במשפט אחד, במקום הבא, המביט, שהוא בעל הקריאת ספר על הרמב״ם, רבי משה דיטרני, שימו לב מה שהוא אומר, מה שיש בו דין חלוקה, כופים השותפים זה את זה לחלוק, ושאין בו דין חלוקה, יש בו דין גודו או גודו, דירה לזמנים או שכירות לאחרים, ונראה דכל זה
הוא מן התורה. כלומר, גם עצם היכולת לכפות כשיש דין חנוכה וישאר שמו עליו, זה דין תורה, וגם העובדה שאי אפשר לכפות כשלא ישאר שמו עליו, גם זה דין תורה. כלומר, זו גישה מספר שלישית. זהו עיקר הדין, לחלוק כשישאר שמו עליו, וגם אצלנו, וכשאין דין חנוכה, זהו עיקר הדין, כשאם יחלק, אין שמו עליו. אז זהו. עכשיו השאלה, אז יש לנו קודם כל לסיכום הפרק הזה, רציתי רק לומר כך. הפלטפורמה הבסיסית, ניתן לכפות חנוכה כשישאר שם הנכס על כל אחד, ואי אפשר לכפות חנוכה כשלא יישאר שם הנכס. אז יכול להציע, תקנה או אקנה. מה ההיגיון, מה הרציונל, יש לנו שלוש גישות. הגישה הראשונה, גישת הראש אומרת, מעיקר הדין, אי אפשר לכפות חנוכה כשנינו בעלים, חכמים התערבו, אמרו לא טוב לחיות יחד, ובלבד שישאר שמו עליו, אם לא נשאר שמו עליו, השאירו את דין תורה. רגע, דקה, דקה, דקה. סליחה? עיקר הדין הכבוד דין תורה. המרדכי אמר הפוך. בעצם עיקר הדין ידו של הרוצה לחלוק על העליונה, בכל מקרה, גם אם, כן? ידו של הרוצה לחלוק על העליונה בכל מקרה, וזה עיקר הדין שחולקים כשיש שמו עליו, אם אין שמו עליו, חכמים אמרו, אל תפעיל לדין תורה, נחוס על זה שלא יישאר לו שמו עליו, אבל זה התערבות של חכמים. והמרדכי אמר, שניהם מעיקר הדין. ההיגיון הבסיסי הוא לחלוק כשישאר שמו עליו, ולא לחלוק כשלא יישאר שמו עליו. שאלה כאן, זה הרבה, וזה אני רוצה לסיים את הפרק הזה, מה זה דין תורה? איפה זה כתוב בתורה? יש לנו מקור בתורה לכך? אז פה יש לנו תובנה של החזון איש, דווקא במקור מספר 5, ואני רוצה לומר, ובזה נסיים את הקטע הזה, הדקופים לחלוק בדבר שיש בו כדי חנוכה, אינו מתקנת חכמים, אלא עיקר קניין השותפות, בזמן שאין מחלקם מסומן לזה ולזה, דיש לכל אחד בכולו, כל אחד בעלים על כולו, וכל מה דשפיר לתפי, כל מה שטוב לו יותר להנות מהשותפות, קנוי לו, ובכלל זה חלוקה, ואין צריך דעת שותפות להקנות לו, אלא בדין מחלקים על כורחו, וחברו קונה על חלקו בעל כורחו. ואז הוא אומר את המשפט הבא, נראה, דדיני ממונות נמסרו לחכמים לקבוע כפי משפטי חוכמת התורה שזכו בחכמי התורה, והן הן דברים שנמסרו למשה, והרי הם בכלל המשפטים. והיינו ששכל בני האדם מסכים עליהם, והנה דבר משותף, אין לאחד מהם הנעת היחיד בקניינו מפני הקיפוח של השני, וצריך לקבוע משפטים ישרים ביניהם, איך יקוים תשמישה בזמן שהתעצמו אחד עם השני, ובזה קבע הדין מתי קופים לחלוקת הנכס עצמו, ומתי חלוקת זמנים או שער חלוקה. אני רוצה לרדת למטה, שגם זה עוד שורה אחרונה, שגם זה בכלל הישר שאין לאחד לסבול מכל מיני השותפות בזמן שנותן לחברו עבירה לקח או למכור. המשפט המרכזי הוא, כשהחזון איש מדגיש, תקנת חכמים פירושה השכל הישר שחכמים ישתמשו בו כדי לקבוע את הרציונל הבסיסי. זאת אומרת, זה לא תקנה, זה לא כמו שאמרנו כאן, יש את הדין הבסיסי, חכמים התערבו והפקיעו אותו. זה תקנת חכמים קלאסית. כאן אומר החזון איש, יש לנו את היכולת של חכמים שנמסר להם הסמכות מראש לפרש בדיני ממונות איפה עובר הגבול לפי השכל האנושי הישר. וזה דין תורה. יפה. התורה הסמיכה את חכמים לקבוע את הדברים, וזה לא תקנת חכמים, אלא דין תורה. ייתכן שבזה הוא מדבר על שיטתו של מרדכי, שעיקר הדין לשני הכיוונים. אבל הוא לא מביא פסוק. נכון, כי אין פסוק. כי בעצם עשית ישר והטוב, ועשית ככל אשר רוחה, רציונל בסיסי. יפה מאוד, יפה מאוד. טוב, אז זה נוגע להקדמה שהיום אנחנו הערכנו בה, ביחס לשאלה הכללית, האם ניתן לכפות שותפות, ומה התשובה עכשיו אנחנו יודעים, מה התשובה, האם ניתן לכפות פירוק שיתוף? למדנו, תלוי באיזה נכס מדובר, ותלוי, והרציונל עומד במחלוקת בין הצדדים. בסדר? עד כאן זה ברור? עד כאן זה הפלטפורמה הבסיסית שעליה אנחנו יושבים. היום אנחנו רוצים לחלק, וואו, אנחנו הערכנו מאוד בהקדמה, אנחנו רוצים גם לחלק ללימוד משותף.
כי זה בעצם חלק מהסיפור, לימוד של חברותה, אז נעשה את זה בצורה כזאת. המשנה שלנו, משנה שכבר קראנו אותה בהתחלה, היא מדברת על התרחשות מסוג אחר. מה כתוב במשנה שלנו? בואו נקרא. לא, אני חוזר כרגע לדף ב' עמוד א' לדין המשנה. אפשר לחזור? דף ב' עמוד א'. אני חוזר כרגע לדף ב' עמוד א' ולדין המשנה. בסדר? אנחנו חוזרים להתחלה, לדין המשנה. התחלת המסכת, הדף הראשון במשנה, בית עמוד א', לא, תמיד, לא, לא, בית, תמיד, כן, אוקיי, בסדר? בואו נקרא את המשפט הראשון במשנה. השותפים שרצו לעשות מחיצה, בונים את הכותל באמצע. המשנה, שוב, מדברת על מה? על, האם איך המשנה מתחברת למה שדיברנו קודם? המשנה מדברת על מה? על איזשהו סוג של התרחשות? שניהם רצו. שניהם הסכימו. רצו, רצון משותף. עכשיו, מה הם רצו? מה הם רצו לעשות? לעשות מחיצה. ואני שואל אתכם שאלה של עברית פשוטה. מה זה לעשות מחיצה? האם יש בכלל דילמה? רגע, אני שואל אתכם. זה קודם כל ברור שזה לעשות חיץ, והמשמעות של הדברים היא פירוק שיתוף פלוס חיץ. עכשיו, באופן פשוט זה אומר לבנות חיץ, נכון? יש לי שאלה בשבילכם. האם יש עוד טרמינולוגיה, עוד סמנטיקה אחרת למושג לעשות מחיצה? האם אפשר היה להעלות על הדעת עוד פירוש, פרשנות למילים לעשות מחיצה? הקלאסיקה כמובן היא לבנות חיץ, לחלוק ולבנות חיץ. יפה מאוד. מה זה לעשות מחיצה? איזה עוד אופציה? לחלק. לחלק. יפה מאוד. על פניו לעשות מחיצה פירושו לבנות גדר, אבל יש לנו עוד אלטרנטיבה שתעלה בגמרא, לא לבנות גדר, אלא לחצות, כלומר לחלוק. אפשר לסמן על ידי יתדות, אבנים, לעשות כאילו איזשהו סימון, נכון, אבל המשמעות היא לא שרצו לבנות מחיצה, אלא רצו לבצע חלוקה. אז על פניו אלו שתי אפשרויות שונות במהות, ושתי האפשרויות מובילות את הגמרא לדיון שהוא קצת אתגרי, כדי לראות לאן זה מוביל. לעשות מחיצה, לבנות את המחיצה, או לעשות את המחיצה במובן של לקיים חלוקה. ברור שלבנות גדר זה בכלל מתי מנה. מי שרוצה לבנות גדר בשני החלקים, הוא כבר אומר, די, אנחנו כבר לא שותפים. לא רק שאנחנו לא שותפים, אנחנו גם נבנה גדר בין שניים. אז יש לנו על פניו פרשנות קלאסי, לעשות מחיצה על פניו פירושה לבנות מחיצה, אבל יש לנו את הפרשנות האלטרנטיבית, והגמרא תפתח את הדיון בהמשך, וזה אנחנו עוד נראה בהמשך. כן. אבל לבנות מחיצה יכול להיות המסיבה שהיא לא של פירוק שותפות, ואז יכול להיות שגם במקרה של שניהם לא יישאר שמו עליו, בכל זאת יסכימו, הגנת הפרטיות. יפה, אז על זה נדון, אבל הגמרא מניחה, אני חושב שכל אחד גם מבין, שקודם כל, אם אנחנו חיים יחד באותה חצר, אז אנחנו שותפים בכל. ואם אנחנו בונים חיץ, זה בעצם כולל בתוכו פירוק השיתוף. אני אומרת שגם במקרה כזה, גם אם לא יישאר לאף אחד, נכון, אם תהיה, אם יש רצון. שישאר שמו עליו, שאחרי החלוקה יישאר לכל אחד החלק ש... חצר קטנה. הייתה חצר, נשאר חצר. נכון. אז עכשיו שימו לב. אני רוצה לומר כך. המשנה שלנו
עוסקת בחצר. עיקר הדיון יהיה בחצר. למה משמעות הביטוי לעשות מחיצה? אמרנו, על פניו אנחנו נראה שתי אופציות. כרגע הייתי רוצה שבמהלך הלימוד נחלק ל-20 דקות, ויהיה לנו קצת יותר קצר, לימוד בחברותה, לראות את המשנה פלוס רשי, וקצת מדברי הגמרא עד עמוד ב' במילים אלא מאי. נחלק את הלימוד, כי בדרך כלל אנחנו עושים חלוקה הרבה יותר מוקדמת. הלימוד יהיה המשנה עצמה פלוס רשי והגמרא עד עמוד ב' במילים אלא מאי. בסדר? איפה זה בערך אלא מאי? בגמרא הרגילה? בוא נגיד. זה ברבע העליון של העמוד. 8 משפטים. כן. אלא מאי, גודה. כן. כן, אוקיי. עכשיו, אחרי שאתם רואים את המשפט, אם אתם מגיעים לשם וישאר עוד זמן, אז עוד משפט קטן שמתחיל מפשיטה עד כמה שמלן. זה כמה שורות אחר כך. עד כמה שמלן. כן. עכשיו אני אומר דבר כזה. כיוון שיש בידינו זמן יותר קצר מהרגיל, תסתכלו בגמרא, במשנה, בהמשך המשנה, עם הגמרא עד עמוד ב', זה קצת קטע אתגרי, ננסה בערך ב-20 דקות, ואז ניפגש פה לעוד רבע שעה של סיכום. זהו, אז בזה אנחנו מחלקים, עכשיו נעשה חלוקת חדרים קצרה. עוד רגע נחלק את החדרים. שומעים אותי שם? שומעים? כן. אנחנו צריכים לעשות חלוקה חצי דקה. אביגי. איפה עושים את זה? Break of rooms, זה היה קודם, בהתחלה היה שעשית אותי host. Break of rooms, הנה.